אתם מאזינים לפשוט עברית עם עומר גלילי. שלום, וברוכים הבאים לפרק מספר 3, פלאפל בישראל. בכל עיר, בכל יישוב, בכל כפר בישראל, יש לפחות דוכן פלאפל אחד. ולכל אחד בישראל יש את הפלאפל שהוא גדל עליו. הפלאפל של הילדות שלו. זה שמעורר בו נוסטלגיה. פלאפל שכונתי, קטן, עם תמונות על הקירות ואווירה מיוחדת. פלאפל שאפשר להגיע אליו מהבית בהליכה ברגל. וכשנוסעים באוטובוס ורואים אותו דרך החלון, מרגישים ישר בבית. כששואלים אנשים על פלאפל, הם מספרים לך על המוכר שהיה מגיש להם בחיוך כדור חם שהרגע יצא מהשמן. הם מספרים על הבילוי של פעם עם המשפחה, כשההורים היו קונים לכולם מנה של פלאפל, וזה היה יוצא זול ממש, ואיך הם בתור ילדים היו מביטים מלמטה בעובדים ובלקוחות, מנסים להתרומם על קצות האצבעות ולהציץ בערימת הסלטים שעל הדלפק. כששואלים אנשים על פלאפל, הם נזכרים בתקופה שהיו נערים. איך הם היו חוזרים רעבים אחרי בית הספר, ועוצרים לרגע בפלאפל כדי לאכול איזה פיתה. זה היה כל כך זול, שלא היה צריך לבקש במיוחד כסף מההורים. הם נזכרים באותן הפעמים שהיו יוצאים עם החברים לראות סרט בקולנוע. ואז, בדרך הביתה, הם היו נכנסים לפלאפל כדי להאריך עוד קצת את הבילוי. להרגיש עוד קצת ביחד, לפני שכל אחד חוזר לביתו. לצערי, הזיכרונות הראשונים שלי מפלאפל לא כאלה טובים. גדלתי בקיבוץ בדרום, אז לא היה לי פלאפל קרוב לבית, או אפילו לא כזה שאפשר להגיע אליו ברבע שעה של נסיעה. הפלאפלים הראשונים שאכלתי היו בחדר האוכל המשותף בקיבוץ. בכל שבוע, בימי שלישי או רביעי, היו מכינים בחדר האוכל אוכל מיוחד. פעם זה היה פלאפל, פעם פיצות ופעם המבורגר. בכל שבוע משהו אחר. בימים המיוחדים האלה באמצע השבוע, חדר האוכל תמיד היה מלא בסועדים. תור ילדים, הימים של הפיצות וההמבורגר היו הימים האהובים במיוחד. איך שהאוטובוס מבית הספר היה עוצר בתחנה של הקיבוץ, היינו עולים על האופניים ונוסעים בטיל לחדר האוכל. ידענו שלא תמיד יש מספיק פיצות והמבורגרים לכולם, ולא רצינו לחכות בשולחן עם צלחת ריקה עד שהוציאו את הנגלה הבאה. לעומת זאת, בימים שהגישו פלאפל, הייתה הרבה פחות התלהבות. לא זכור לי שרכבנו מהר על האופניים, או שרצנו במדרגות של חדר האוכל כדי להגיע ראשונים. זה אולי שמע לכם קצת מוזר, אבל בימים שהיה פלאפל, אני זוכר בעיקר את הצ'יפס שהכינו איתו. פשוט כי את הפלאפל לא היינו אוכלים, אז במקום זה היינו טורפים כמויות אדירות של צ'יפס. בתור ילדים בקיבוץ, שלא ממש הכירו פלאפל אחר, לא הבנו אז מה לא עובד בפלאפל. למה הפלאפל פשוט לא טעים? רק שנים מאוחר יותר, אחרי שגדלנו והתחלנו לאכול מחוץ לקיבוץ, יכולנו להבין מה היו הבעיות שלו. ולפלאפל של הילדות שלי, היו לא מעט בעיות. תבינו, בחדר האוכל של הקיבוצים של פעם, מה שהיה הכי חשוב, זה לסיים להכין את האוכל כמה שיותר מוקדם. המטבח עבד משעות הבוקר המוקדמות ועד הצהריים. ובזמן הזה, עובדי המטבח היו צריכים להספיק את הכל, להכין ארוחת בוקר, לבשל ארוחת צהריים, לדאוג שתהיה ארוחת ערב, ולעשות גם את כל הניקיונות. מהסיבה הזאת, כל האוכל שסיימו להכין נכנס ישר או אל המקרר או אל תנור החימום. במרבית סוגי המאכלים, אפילו פיצה והמבורגר, אין ממש בעיה אם שומרים עליהם חמים בתנור. אבל באוכל מטוגן כמו פלאפל, זה יוצא נורא והיום. Disgusting. ביום שהיו מכינים אצלנו פלאפל בקיבוץ, רק מי שהיה מגיע מוקדם, ממש איך שהיו נפתחות הדלתות, היה זוכה לאכול פלאפל טרי שהרגע יצא מהשמן.
מי שהיה מגיע מאוחר היה אוכל לרוב פלאפל מחומם שחיכה בתוך תבנית בתנור. כשאנחנו היינו מגיעים לאכול אחרי בית הספר, כדורי הפלאפל היו כבר מעולפים בעגלת החימום. הם היו כל כך יבשים ודחוסים עד שעשו צרבת בגרון, וכדי לאכול אותם היה צריך לשים על המגש גם כמה כוסות מלאות במים. הפעם הראשונה שאכלתי פלאפל טוב באמת הייתה כשהייתי בצבא. זה היה בדוכן פלאפל ליד תחנת הרכבת בבנימינה. הוא היה כל כך טעים עד שאני זוכר שהיו פעמים שהייתי מפספס בכוונה את הרכבת ועולה על הרכבת הבאה רק כדי שיהיה לי זמן לאכול שם. היה גם עוד פלאפל אחד, בין התחנה המרכזית בתל אביב לתחנת רכבת ההגנה. אני זוכר איך באתי אל המוכר שבדוכן, מלא בביטחון עצמי שיש לחייל קרבי צעיר, וביקשתי ממנו שישים לי גם חומוס בתוך המנה. המוכר דפק לי פרצוף. הוא הסתכל עליי בפנים מופתעות, ואמר לי מול כולם שלא שמים חומוס בפיתה עם פלאפל. כששאלתי אותו למה, הוא הסביר שזה בגלל שאת הפלאפל מכינים כבר מגרגרי חומוס, אז לא צריך להוסיף לו עוד חומוס. מי שמורח חומוס בפלאפל לא מבין בכלל בפלאפל. הוא אמר לי ושלח אותי נזוף לרכבת עם הפיתה ביד. רגע, שנייה. כל כך הרבה הקדמה על פלאפל, ואפילו לא סיפרתי לכם מאיפה בכלל הגיע הפלאפל. את האמת? שאף אחד לא באמת יודע. חלק אומרים שהפלאפל הגיע מהקופטים במצרים, שהכינו אותו מפול קלוף כתחליף לבשר בחגים, כבר לפני למעלה מ-1500 שנה. מצד שני, יש כאלה שאומרים שהוא בא בכלל מהודו. הסיבה העיקרית לבלבול היא שאין אף תיעוד למאכל הזה לפני המאה ה-20. לא במצרים, לא בהודו, לא בשום מקום. ההיסטוריון והפרופסור שאול שטמפר מהאוניברסיטה העברית בירושלים הוציא באנגלית ספר בשם Jews and their Foodways. באחד הפרקים בספר, שאותו אשים גם באינפו של הפודקאסט, טוען שטמפר שאין ראיות לתיגון עמוק של מאכלים לפני הופעת השיטות המודרניות להפקת שמנים צמחיים. במילים אחרות, איך יתגנו פלאפל אם אין שמן תיגון מתאים? פרופסור שטמפר משער שהפלאפל אכן נולד במצרים, אבל בתקופת הכיבוש הבריטי בסוף המאה ה-19, ולא לפני מעל 1000 שנה כמו שחלק טוענים. לטענתו, העובדה שהפלאפל דומה לקציצות הודיות שמבוססות על חומוס, והעובדה שבתקופת השלטון הבריטי במצרים הגיעו גם חיילים מהודו וגם שמן צמחי, כל אלו יכולים להסביר את הנסיבות שבהן הפלאפל נוצר. זמן קצר אחרי שהבריטים כבשו את ישראל מידי השלטון העות'מאני, החל הפלאפל להיות נפוץ גם בארץ. כבר בשנות ה-20 של המאה הקודמת מוזכרת בפעם הראשונה אכילת פלאפל בעיר תל אביב. אחת הסיבות להצלחה הגדולה של הפלאפל בישראל אינה קשורה לכדורי הפלאפל עצמם, אלא להמצאה אחרת. אתם יכולים לנחש לאיזו המצאה אני מתכוון? הפיתה. מפתיע, נכון? אז ככה. בכל מטבחי האזור היו אמנם לחמים דקים אחרים, אבל הפיתה, זאת החלולה עם הכיס, שאפשר להכניס אליה ארוחה שלמה, זאת הפכה לפופולרית רק בתחילת המאה ה-20, כי כדי לייצר פיתות עם כיס בכמויות גדולות, צריך תנורים מיוחדים שבהם אפשר לשלוט בטמפרטורה בצורה מדויקת, גם בחלק העליון של התנור וגם בחלק התחתון שלו. ותנורים כאלה פשוט לא היו קיימים פעם. עד שנות ה-40 היו אוכלים בישראל את הפלאפל המצרי, זה שעשוי מפול ונקרא במצרים טעמיה. אבל אז הגיעו עליות מפרס ומעיראק, ורבים מאלו שהגיעו משם חסרים את האנזים שיכול לפרק את הפול, ואכילת הפלאפל הייתה יכולה לגרום להם נזק בריאותי. משרד הבריאות באותה התקופה פרסם בתקשורת אזהרות לגבי הסכנות באכילת פלאפל, וכתוצאה מכך, מקומות רבים הפסיקו להכין פלאפל מפול, ועברו להכין פלאפל שעשוי מגרגירי חומוס. עד היום, הפלאפל הוא אחד המאכלים הכי פופולריים בישראל. עד כמה פופולרי? שאלה טובה. לצערי לא הצלחתי למצוא באינטרנט מידע עדכני ומהימן לגבי מספר דוכני הפלאפל שפועלים היום בישראל. אז החלטתי לבדוק בעצמי, ועשיתי סוג של מדגם אקראי
דרך הגוגל מפס. בדקתי מספר ערים מרכזיות בישראל, וספרתי כמה בתי עסק עם השם פלאפל מופיעים על המפה. נכון, לא כל המקומות שמוכרים פלאפל מופיעים בתוצאות החיפוש של גוגל כשכותבים פלאפל. חלק מהם בוודאי מופיעים תחת שם אחר. חוץ מזה, הדגימה שעשיתי היא מאוד חלקית, ובתור אחד שכמעט נכשל בלימודי הסטטיסטיקה שלו, אני לא באמת יודע להגיד לכם עד כמה הדגימה שלי בכלל מייצגת. בכל מקרה, ועם כל הזהירות הנדרשת, אני מרגיש בטוח לומר שיש בישראל בסביבות ה-500 דוכני פלאפל, כשבכל עיר גדולה יש דוכן פלאפל בערך על כל 400 מטר, ובאזורים מסוימים המרחק בין דוכן לדוכן בעיר קטן בהרבה. אתם לא מאמינים לי? בדקו בעצמכם. אני בהחלט אשמח לגלות לאיזה מספר אתם הגעתם. פלאפל זה תופס כל אחד פה. כולנו אוכלים פלאפל, אנחנו ישראלים, אנחנו אוהבים פלאפל, זה המאכל הלאומי שלנו, ושאף אחד לא יגיד לי שזה מאכל לבנוני או מצרי או סורי, זה לא מעניין אותי. מבחינתי זה המאכל הלאומי שלי. מי ששמעתם עכשיו הוא דניאל סטאר. דניאל הוא עובד הייטק בן 57, ואחד המנהלים בקבוצת פלאפל מפה לאוזן, קהילת הפלאפל של ישראל. בקבוצה שאותה הוא מנהל, חברים היום למעלה מ-34,000 אנשים, והיא קבוצת הפלאפל הגדולה והפעילה במדינה, כשלפעמים עולים בה עשרות פוסטים חדשים על פלאפל מדי יום. דניאל מספר שלניהול קבוצת הפלאפל הוא הגיע לגמרי במקרה. שזה התחיל בזה שאני הגעתי לקבוצה הזאת של הפלאפל, לא הייתי מנהל, אבל הצבן אותי קצת שהזמן תגובה של המנהלים, עד שאתה מאשר משהו, ועד שאתה מאשר מישהו, ועד שאתה מאשר הודעה, הוא די איתי. אז כתבתי שם על אחד המנהלים, והם שאלו אותי אם אני רוצה להצטרף. אמרתי למה לא? אז עשו אותי מנהל. ואז אני חלק מהצוות של ההנהלה שם, ואני גם מקווה שזמני התגובה ישתפרו. שאלתי את דניאל, מה לדעתו הקסם של פלאפל? קודם כל, אני אגיד לך את האמת, בשבילי זה ילדות. אני גדלתי בנהריה, אני עד גיל 30 כמעט הייתי בנהריה, וכשאני חושב על הזיכרונות ילדות שלי בעיר, מעבר לכל מה שעברנו, מצבים ביטחוניים וכל הדברים, אני תמיד נזכר בדוכן פלאפל הזה שהייתי הולך אליו פעם בשבוע או פעמיים בשבוע עם הלירה וחצי, וקונה את החצי מנה ומאושר ונוצץ, וזה החלק הבסיסי. הקטע הזה שהפלאפל מזכיר לי את הילדות, ומזכיר לי את הבית של ההורים ואת הבית בכלל. קבוצת הפלאפל היא לא הקבוצה היחידה שדניאל מנהל. לאורך השנים הוא ניהל קבוצות רבות בפלטפורמות שונות באינטרנט, והיום הוא מנהל בפייסבוק גם קבוצה גדולה של טלפונים סלולריים. עניין אותי לדעת האם לקבוצת הפלאפל יש מאפיינים ייחודיים, כאלה שלא דומים לקבוצות אחרות. תקשיב, היא גדלה בצורה מטורפת. הקבוצה בשנתיים האחרונות, תקשיבי, כשאני הגעתי לקבוצה הזאת, היו שם 6-7 אלף אנשים, 6,000-7,000 איש, היום אנחנו כבר 33. אבל אל תשכח שכשאתה מדבר פה על פלאפל, אתה לא מדבר על צעירים. רוב מי שאוכל פלאפל דווקא זה מבוגרים היום. אתה רואה גם אנשים בני 60 ו-70, ויותר שנכנסים וכותבים ומפרסמים פוסטים ומפרסמים ביקורות שלהם. אז אני חושב שהקטע שהקהילה הזאת גדלה זה בגלל שהיא קודם כל מדברת לנושא שמדבר לכולם. בחברי קהילה שהם מחול, ישראלים שגרים מחוץ לארץ. באירופה, בארצות הברית, במזרח, יש לנו מתאילנד. זאת אומרת, ישראלים מגיעים לך גם מבחוץ, לפייסבוק, לקבוצה של הפלאפל, כדי במיוחד לכתוב הם נרשמים ונכנסים. אתה פשוט תפסת פה איזשהו נושא, שמדבר לכל הישראלים, והישראלים אוהבים לדבר, ואוהבים לדבר על פלאפל, אוהבים לדבר על אוכל. אחד האנשים שאוהבים לדבר על אוכל זה ארז טיקולסקר, שעם השנים הפך למומחה מקומי לאוכל רחוב. בשנת 2022 הוא הוציא עם שני חברים, בשם רן עצמון ואירן שושני זיכרונו לברכה, את מדריך החומוסיות הגדול. ספר שמכיל בתוכו המלצות ל-90 חומוסיות ברחבי ישראל. עם הביקורות הטובות על הספר בא התיאבון. וכעת ארז ורן עומדים להוציא ספר חדש שכולו מוקדש לאוכל רחוב. שם הספר פיתה או לאפה. שם שלקוח מהשאלה המפורסמת של מוכרי השווארמה, שתמיד לפני הכל שואלים את הלקוחות אם הם רוצים את המנה שלהם בפיתה או בלאפה. השאלה הראשונה שרציתי לשאול את ארז היא מאיפה היה לו ולשותפים שלו זמן לאכול בכל כך הרבה מקומות. אני עורך דין, אני אוכל בחוץ מה שנקרא 5 ימים בשבוע.
ואני מאוד אוהב אוכל רחוב, אז חלק נכבד מאותם 5 ימים אני ממילא אוכל את המנות האלה. ואני גם מאוד אוהב, אתה יודע, לא להיות תקוע רק ברחוב שבו המשרד שלי נמצא, אלא קצת להסתובב. בסופי שבוע אנחנו כבר תקופה די ארוכה עושים טיולים לכל מיני מקומות, ועם הזמן הצטבר לנו הרבה מאוד חומר, כולל פוסטים שכתבנו בפייסבוק על מקומות, והרבה מאוד תמונות שהצטברו מהמנות שצילמנו, והגיע כאילו כבר לכמות ולהיקף שאמרנו, אוקיי, אנחנו יכולים כבר לאגד את זה, לערוך, גם לשונית, גם גרפית, גם לראות שלא השתנו דברים, ולבדוק שמקומות עדיין קיימים וכו', ולצאת עם האדסטארט הזה. שאלתי את ארז אם הוא גילה משהו חדש, לאחר שאכל בכל כך הרבה מקומות שמגישים מזון מהיר בישראל. קודם כל, החזקתי מעצמי מישהו שמכיר ברמה מאוד נרחבת וטובה את המקומות ברחבי הארץ, ולשמחתי התברר שהכרתי אחוזים, אני לא אומר בודדים, אבל לא רבים כפי שהתיימרתי, והופתעתי מהכמויות, מהאהבה של אנשים לזה, מזה שאנשים ממש מקדישים את חייהם לעשייה של הדבר הזה, מרמת הרצינות שמתייחסים לזה בארץ, העוסקים במלאכה. לכאורה אתה אומר, כאילו, אתה יודע, בן אדם פותח דוכן שוארמה, דוכן פלאפל, כאילו, עושה את זה משהו כלאחר יד, אבל לא, זה ממש אנשים מאוד מאוד מתאמצים. מה היה חשוב לכם כשבאתם לראות את המקום? קודם כל בודקים את הניקיון וההיגיינה של המקום. אם המקום הוא לא עומד בסטנדרטים סבירים של העניין הזה, אז אנחנו פשוט לא נכנסים ולא... כל השאר כבר לא חשוב. ברגע שעברנו, ראינו שהמקום הוא סבבה מבחינת היגיינה וניקיון, אז מה שאנחנו בעיקר בודקים בפלאפל, מעבר לכל מיני סיפורים מסביב, אז יש קודם כל, האם הבפנים שלו הוא צהוב או ירוק, יש הבחנה, ויש את הפלאפלים, אולי, לא יודע אם המקוריים, אבל בוא נגיד המקור הערבי-ישראלי, נגיד ככה, או הפלסטיני, הוא צהוב, הוא כמעט לא מתובלן, ולא עם כל מיני עלים ירוקים שתכף נדבר עליהם. או שיש ירוק, ירוק זה אומר שמוסיפים פטרוזיליה או כוסברה או שניהם. יש הבדל בטעמים, יש הבדל בנראות כמובן. יש כאלה שאוהבים את זה, יש כאלה שאוהבים את זה, יש כאלה שאוהבים את שניהם, כמוני למשל. ומה לגבי כמות הכדורים בפיתה? ספירת הכדורים כשלעצמה היא קצת מטעה, כי לכל מקום יש את הגודל של הכדורים שלו, אז אתה יודע, 6 כדורים גדולים שווה 8 קטנים, אז הספירה היא לא קריטית. מה שחשוב זה שהפיתה תהיה, אתה יודע, לא מקובצת. ויש כמובן את עניין הטחינה, שכדאי שהיא תהיה גם טריה וגם לא מימית מדי. יש את עניין החריף שהוא צריך להיות חריף, ולא איזה משהו כזה ביד. אחרי שלמדנו קצת על פלאפל, החלטתי לקחת אתכם לעיר חיפה, לאחד מדוכני הפלאפל הטובים והוותיקים ביותר בארץ. פלאפל הזקנים. יש עنا 4 3 ونص 2 7 14 15 1 פלאפל הזקנים, אי אפשר לבוא באמת לחיפה בלי להיכנס ולבקר בפלאפל הזקנים. המקום הזה, מקום שקיים 80 שנה, התחיל עם הזוג שבתמונה, נג'לה וג'ורג' בתוך ואדי ניסנס, בעיר חיפה, ישנו דוכן קטן שמגיש פלאפל כבר למעלה מ-80 שנה. על הקירות הצרים של המקום תלויות תמונות מפעם. צילומי משפחה בשחור לבן, כתבות ישנות מהעיתונות שזכו למסגרת, הוקרות תודה של לקוחות ותיקים, וציור צבעוני של איש שאוכל פלאפל. ממש מתחת למנורת הניאון שבקיר, נמצאת גם התמונה של זוג הזקנים, נג'לה וג'ורג', שהקימו את המקום עוד כשהיה בלי שם, כשפשוט קראו לו המקום של הזקנים. תודה רבה, יא תלמוד.
הלאה, לבריאות, תודה לכם. כן, הלאה וסהלה. תכירו את ג'נן, הבן של אפיף. הוא בן 32, גר בחיפה, והיום מנהל את פלאפל הזקנים. אז ככה, המקום הקים אותו את זוג הזקנים בשנת 1950, חיפאים במקור, זוג זקנים ללא ילדים. אמצו ילד שבחר מסלול אחר, והם הזדקנו בעסק מ-1950 עד 1984, עבדו ברצף, הכינו את המסה בבית, לא היה מטבח בעסק, מתי שנגמרה המסה הם הלכו הביתה, הם גרו ממש קרוב ליד העסק, ולעסק לא היה שם. ב-1984, שהם ממש הזדקנו, אז הם החליטו למכור את העסק. ואבא שלי בתור קליינט, הוא קנה את העסק, שזה המוניטין, שזה העיסה. כשג'נן מדבר על העיסה, הוא בעצם מדבר על התערובת הסודית, שממנה מכינים את הפלאפל. תערובת שאף אחד, חוץ ממי שמכין את הפלאפל, לא יודע אותה. והתחינה, והוא המשיך באותו קונספט, גם מכבד קציצה, כל מי שנכנס מקבל קבלת פנים, גם לא משנה את הסוגים של הסלטים, תחינה באיכות גבוהה, תחינה מיוחדת וטעימה, פלאפל טרי, עושים כל היום במהלך היום, לא עושים בבת אחד, ולא מוסיפים, לא אמבה, לא קטשופ, משתדלים לשמור על טעם טוב ועל פלאפל איכותי, ומ-84 עד 85 העסק עבד גם עם אבא ללא שם. אז הרבה אנשים באו שאלו את אבא, כאילו מי אתה? איפה הזקנים? או זה הטעם של נג'לה, אבל איפה היא? אמא שלך? איפה היא? אז מרוב שענה ואמר מי אני ומי הוא, אז החליט לשים את השלט פלאפל הזקנים נג'לה. למה בסקטור היהודי היו שואלים איפה הזקנים, אז גם כיוון אותם, ובזמנו גם לא היו ווייז, אז בגלל שלא יטעו את האנשים, שם את השלט. שאלתי את ג'נן מה גרם לאבא שלו להיכנס לתחום הפלאפל. אבא שלי נולד בכפר רמי. כשהוא הגיע לחיפה, הגיע לעבוד במפעל קרמיקה בקריית אתא. הוא היה מנהל בקריית אתא במפעל קרמיקה, ושהוא היה נשוי עם אמא שלי, אז הם גרו בחיפה ברחוב גדעון, והיה יורד לוואדי, היה גם עובד בוואדי באיזה עוד מקום, משלים עבודה אחרת, שהיה גם מכיר את נג'לה, מכיר גם את הסביבה, ולאט לאט היה שמה. אבא שלי התאהב בעניין של הנושא שזוג זקנים הקימו את העסק, והיה שם מוצלח, וכאב לו שהם הולכים לסגור, ורצה לקחת חלק, לנסות, והוא אהב את זה והצליח. ביקשתי מג'נן שיספר לי מה הסוד של פלאפל הזקנים. איך המקום מצליח להיות אהוב כל כך הרבה זמן? אני אגיד לך בקצרה, לא מזה שאני לא רוצה לדבר, מזה כי אפשר לתת יותר מדי, להגיד אני ואני ואני, אבל העסק הזה אף פעם לא יזם אפילו לעשות פרסומת. העסק הזה תמיד דאג לשרת את הלקוח מהכניסה שלו, קבלת כדור, עם החיוך, עם השירות, וזה, אני אומר לך, זה הדדי, זה גם הלקוחות משדרים את זה. הלקוחות שלנו, לקוחות מאוד מיוחדים, אני לא יודע אם זה מאלוהים או איזה ברכה, שהם גם משדרים לך, מרגישים בבית וגם היחס, אז אתה משרת ונהנה. זה חוויה כזאת, זה גם אוכל נקי, זה גם טרי, גם עסק של שנים שנותן לך אותו חוויה קבועה. אתה בא, אתה יודע, אחרי 50 שנה, 60 שנה, אנשים מגיעים, פשוט אני לא הכרתי את הזקנים. אני הבן של עפיף, אני בן 32, שנולדתי הזקנים כבר מתו. אבל מה מוכיח לי שהפלאפל של הזקנים ושל אבא זה אותו דבר ועדיין מוצלח? כי יש לקוחות שאוכלים 60 ו-70 שנה באותו עסק, והם עדיין מגיעים אליי, הם עניינים, ואומרים לי, איך אתה שומר על אותו טעם? אפילו הטעם של העגבניה בשוק השתנה. המים של הברז השתנה, והפלאפל הזקנים אותו דבר. אז זה בכלל אומר לך הרבה. מה הקשיים בניהול דוכן פלאפל היום? זה משהו מאוד קשה, זה כל יום מחדש, זה גם הזמנות, גם קליינטים, גם בעיות חנייה, גם אנשים שממהרים לעבודה, אנשים שרעבים, זה לעבוד עם אנשים במרחק של 30 סנטי, זה לא בשיחת טלפון וזה לא איש אחד בשעה, אז כל התנאים האלה זה עם הזמן הולכים ונהיים יותר קשים. תגיד לי, באמת, תוכל לספר לי ככה על השגרה, מה קורה ביום עבודה, בקצרה, כאילו מה הדברים שקורים, מתי קמים בבוקר, איך מנהלים פלאפל?
בשביל לנהל פלאפל צריך לעבוד לילה ובוקר, זה לא רק בוקר. זה צריך להשרות את החומוס בלילה, להוציא אותו מהמים בבוקר, לשטוף אותו. לפני שאתה משרה בלילה, אתה צריך עוד לנקה את החומוס, לברר שאין בו קליפות, אין בו אבנים. אחרי זה אתה משרה אותו, אחרי יום למחרת אתה מוציא אותו מהמים, שוטף אותו, מתחיל להכין את כל התבלינים, מתחיל להכין את כל הירק. יש תהליך, זה לקום ב-6 בבוקר, לעבוד עד 8 בערב. יום, חוץ מיום ראשון, שזה כמעט חיים שלא כל בן אדם מסוגל אליה. ג'נן מספר שגם בעסק עמוס ופופולרי כמו פלאפל הזקנים, לא ניתן להעריך כמה אנשים יבואו לאכול בכל יום. אי אפשר לדעת, אחי, זה אפילו, אין לזה מדד. יש לפעמים יום שאתה לא נושם, ויש לפעמים יום שאתה כל הזמן, לפי התנועה, לפי המצבים של המדינה בזמן האחרון, אי אפשר לדעת, אחי. זה עוד יותר מקשה עלינו את העבודה. אתה לא יודע מה להכין הכנות, אתה לא יודע כמה להזמין פיתות, אתה לא יודע כמה עובדים אתה באמת צריך לאותו משמרת. ויש שעה שכדאי להגיע כי הכל טרי, או שתמיד הכל טרי? אצלי אין שעה לטריות, אתם מוזמנים לנסות אותנו בכל שעה, ואני מהמקומות היחידים, לא רוצה להגיד בארץ, אולי בעולם, שמתגנים מול הלקוח, שהשמן שקוף מול הלקוח, שהתיגון בלי גב, לא מכוסה, לא בצ'יפסר בפנים, על גז, בלי כל הפירורים, אין ריח של שמן שרוף, מחליפים שמן כל יום, גם אם יש עבודה, גם אם אין עבודה. זה בלי כל המערכת נשימה שלי, אישית ושל העובדים. הערובה לא תספיק לעשות עבודה, מה שהגוף לא עושה. ביקשתי לשמוע אם יש לו כמה עצות שיעזרו לי לדעת איך לבחור מקום טוב לפלאפל. משהו שרק אנשים כמוהו שעובדים שנים בעסקי הפלאפל יודעים עליו. אני רוצה להדגיש לך על משהו. כן. יש הרבה אנשים שאפילו לא חושבים, מסתכלים קודם כל על מחיר, או קודם כל על כמה יש סלטים, או אם יש קטשופ או אמבה. יש דברים יותר חשובים. אם אתה מריח במקום של תיגון, ריח של שמן שרוף, או ריח של מקום לא טוב, תברח. אל תסתכל לא על מחיר, ולא על סלט, ולא על הבטן שלך אפילו. לא, זה אמיתי, אחי, זה קורה ביום יום, אני מרגיש את זה, אני גם אוכל בחוץ, אני הולך, אני מטייל, אני חי בעולם הזה. אני גם מנסה פלאפלים אחרים, אני טוב לי לראות איך עובדים, איך משרתים, במה עובדים, איך מתייחסים, אני אוהב ללמוד. אבל לצערי, קשה ללמוד מאחרים. מה אתה יכול להגיד לי על המחיר של הפלאפל? פעם אני זוכר היו הרבה פלאפלים במחיר, באמת, 6 שקלים למנה. פלאפל פעם עלה 1.50 גרוש, והיום עולה 20 ו-25 שקל. אבל אני אומר לך משהו, אוכלים נקניקייה, אחי. לא משנה אם באצטדיון או בשדה תעופה או ברחוב. נקניקייה בלחמניה עם חרדל וקטשופ, בלי עגבניה, בלי בצל, בלי כלום. עולה 15 ו-18 ו-22 שקל. זה דבר הגיוני? שקית של צ'יפס עולה 9 שקל. צ'יפס לילדים, צ'יפס קטן של 50-70 גרם. אבל לבוא להסתכל על מחיר של מנת פלאפל, שזה עלה, יש פה משהו לא הגיוני. פלאפל מנה בריאה, אחי, וחלבון, וגם לשעות ארוכות. אתה שבע. תגיד, מאיפה מגיעים לאכול אצלכם? מכל העולם, אחי. מכל העולם, לא רוצה לדבר על הארץ. מהארץ אני מכבד באמת כל הלקוחות שאפילו מהכי קרוב, מהשכן שלי ליד הדלת, עד ללקוח הכי רחוק שבאמת, אחי, זה לא שהם באים יום-יום, אבל דואגים לבוא תמיד, ואיך שאתה רואה אותם בוואדי בכלל, הם בתוך פלאפל הזקנים, וזה כבוד, אחי. נפרדתי מג'נן, שהיה חייב כבר לחזור בחזרה לתוך הפלאפל. שם אי אפשר לעצור. העובדים מתגנים כדורים, פותחים את הפיתות עם כף היד, ושמים בתוכן סלטים. הלקוחות שכבר קיבלו את המנה יוצאים החוצה כדי לאכול, ואלו שמחכים לתור שלהם מנשנשים כדור פלאפל חם ומחייכים. זה היה פרק מספר 3 על פלאפל בישראל. דבר ראשון, ברצוני להודות לדניאל סטאר, ארז טיקולסקר וג'נן סבית על שהסכימו להקדיש לי מזמנם היקר ולדבר איתי כל כך הרבה על פלאפל. אשמח מאוד לשמוע מכם תגובות, הערות ולקבל הצעות לפרקים נוספים.
אתם מוזמנים ליצור איתי קשר דרך עמוד הפייסבוק שלי, פשוט עברית, כותבים את זה באנגלית, שם תוכלו למצוא תרגילים שקשורים לפרקים ששידרתי. מי שמעוניין לחזק עוד את העברית שלו, יוכל לקבוע איתי גם שיעורים פרטיים. חוץ מהפייסבוק, ניתן גם לפנות אליי דרך המייל, pashut.ivrit@gmail.com. זהו, מקווה מאוד שנהנתם, ונתראה בפרק הבא של פשוט עברית.